היו עלתה בחורה צעירה ויפה שבמקרה פגשה את האביר שלה. זה כמו לסניסיינטה? אנדרס הפך בניום את פיורלה לנסיכה. בינתיים, בעיר חוקה, מביע בנו משאלה. האושר לפתע נגדע, ואז מתחילה האגדה. מי יחיה באושר ואושר? מה יעלה בגורל הנסיכה? פיורלה, אגדה קסומה, מדי ערב בשבע. ויבה, להתאהב כל יום מחדש.